ברוכים הבאים לאמיס, מרכז לוגיסטי ארצי המתמחה ביבוא בדי יוקרה מכל רחבי העולם. אנו מזמינים גם אתכם לגלות עולם מרגש יותר, מפתיע יותר ונוצץ הרבה יותר של בדים ואביזרי אופנה יוקרתיים המיועדים לכלל העוסקים בתעשיית האופנה. אצלנו באמיס תוכלו ליהנות מהיצע מרשים של בדי יוקרה ביבוא אישי, תחרות יוקרתיות המגיעות אלינו מהודו וצרפת, רקמות מרהיבות ועוד המון אביזרים המיועדים לצורכי עיצוב של שמלות כלה וערב. אנחנו באמיס מאמינים במתן שירות מקצועי ויחס אישי לכל אחד ואחת מלקוחותינו. בנוסף להיצע הבדים והאביזרים תוכלו ליהנות גם משירותי ייעוץ והכוונה בכל הנוגע להתאמת הבד לסגנון הבגד אותו אתם עומדים לעצב. כמו כן, אנחנו באמיס מתמחים בבניית בדים באמצעות שילוב של מספר בדים ובבניית רקעים לכל סוגי התחרות. במחלקת האביזרים הגדולה והמושקעת שלנו תוכלו למצוא היצע מרשים, איכותי ונוצץ במיוחד של אביזרים לשמלות כלה. היצע זה כולל בין היתר כתרים, חרוזי קריסטל, פנינים אמיתיות, סרטי קישוט, אפליקציות לשמלות כלה, תחתיות לשמלות כלה ועוד. אז אם גם אתם רוצים להעז, לחלום, ליצור ולעצב את הדגם המושלם, אנחנו באמיס מזמינים גם אתכם להתרשם מהיצע הבדים, האביזרים, הרקמות והתחרות הייחודיות שלנו. אנחנו באמיס מאמינים שמאחורי כל מעצב אופנה מוכשר ויצירתי עומדת חברה המתמחה ביבוא ושיווק של בדי יוקרה. ובדיוק בשביל זה אנחנו כאן גם בשבילכם.